השבוע פרשת שמות, הפרשה הראשונה בחומש שמות, מסופר על שיעבוד בני ישראל במצרים. כתוב שעבודתם הייתה בחומר ובלבנים. וגם בגמרא כתוב תחילה לבנים ואחרי זה עבודה בשדה. ברור שכל דבר בתורה מלמד אותנו משהו. מה מלמד אותנו? עבודה בלבנים. מה כזה מיוחד בלבנים? אז הרבי אומר שלבנים מלמד אותנו דבר מאוד חשוב בעבודת השם של כל יהודי. הרי מה ההבדל בין לבנים לאבנים? בשתיים משתמשים בשביל לבנות דברים. אבל לוקחים אבן, האבן הזאת היא קיימת. היא פה מישהו יש לי בראשית. אבל אנחנו לוקחים ומסטטים אותה, ופה מורידים קצת, פה מוסיפים קצת, ובסופו של דבר יש לנו אבן בצורה מסוימת, בגודל מסוים, איך שהיינו רוצים, ובונים עם זה דבר מסוים. אבל לבנה, זה לא דבר שיש לנו חומר ואנחנו טיפה משנים אותו, ומאבדים אותו, ויוצא לנו מה שאנחנו רוצים. לבנה, אנחנו לוקחים כל מיני חומרים. לוקחים תבן, לוקחים מים, לוקחים מלא דברים, מרבבים אותם ביחד, יוצא לבנה. וזה מלמד אותנו בעבודת השם. אבנים, זה לקחת פני העולם הזה, ולהפוך אותם לדברים שעוזרים לנו בקדושה. אבל לבנים, זה לעשות דבר חדש לגמרי. לקחת את להפוך את הרע לטוב, את החושך לאור. ובעזרת השם, כשאנחנו נעשה לבנים, נעשה את הדברים הכי רחוקים מגשמיות, להפוך אותם בעצמם, רחוקים רוחניות, להפוך אותם בעצמם, דברים של קדושה, אז נזכה לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. שבת שלום.